איזה אירוע מוזר. תקשיבו, אני רועד, אני מופיע למעלה מ-25 שנה. אני לא רגיל שאני פוחד מהקהל יותר ממה שהקהל פוחד ממני. אין ספק, אדיר מילר צדק, זה בהחלט אירוע מוזר. קואליציה שקרטעה לאורך כל השבוע התכנסה הבוקר לגיבוש עם המון מתח בצמרת. כן, קודם כל זה רעיון מאוד מאוד נחמד. זה אירוע שסגרו לתקשורת, אני בטוחה שבערב יצאו הקלטות שלי למהדורות. המריבות טיפשיות האלה וכל ההדלפות וההקלטות, זה לא מה שמעניין אותנו עכשיו, לא כל כך מהר הזיזו אותנו מהמיקוד שלנו. נכון יהיה להושיב אותך ליד יאיר לפיד ובני גנץ, כאילו בסביבתם? אנחנו בסדר, דיברנו, הכל בסדר, הכל רגוע, הכל תחת שליטה. דיברתי עם נפתלי, דיברתי עם הילד, דיברתי עם כל מנהיגי הקואליציה, הכל בסדר, התקציב יעבור. הציר המעניין ביותר בגיבוש הבוקר במודיעין היה זה שבין שרת הפנים הילד שקד לבין שר החוץ יאיר לפיד. לפעמים אנשים עצבנים, קמים לתדרוכים של יום שישי בבוקר, זה בסדר, זה טבעי, זה אנושי. כל אחד מאיתנו, גם אני, כבר קרא לו בחיים, שהוא ברגע של כעס אמר משהו בחדר סגור, זהו, זה לא צריך לקחת את זה יותר מדי ברצינות, כי זה לא מאוד רציני. בתור מי שהרכיב את הממשלה הזו, וכל טלטלה עלולה למנוע ממנו את ראשות הממשלה, לפיד בחר במדיניות ההכלה. הוא לא מעריך שתהיה רוטציה. בסדר, אז אני אומר לך, זה סוג הדברים שמוציאים לפני תקציב שעשות בלגן. ובדיוק על כך בחר ראש הממשלה נפתלי בנט להודות לו בתחילת האירוע, ואף אמר לו, יאיר, אין כמוך. הגיבושון הזה תופס אותנו ברגע רועש במיוחד. העיתוי היה צפוי. ידענו שלקראת התקציב ילך ויתחמם, אבל צריך לראות פרופורציה. בכל קואליציה יש רעשים. העימות בין שקד ללפיד לא היה היחיד השבוע. הנגמש הקואליציוני השבוע ממש בער. מרב מיכאלי וניצן הורוביץ נגד שר הביטחון בני גנץ. אין משבר, אנחנו שותפים קואליציונים. אין משבר, רק חילופי בוץ כאלה כבר לא זכורים הרבה מאוד זמן. אנחנו שותפים קואליציונים, ממשלה מורכבת, ממשלה שיש לה כוונות להעביר תקציב עכשיו, שזה הדבר הכי חשוב במדינה. חברי הכנסת של ימינה, אביר קארה ושירלי פינטו, בקרב חזיתי בתוך הבית, 4 חודשים בממשלה, ועל פי עוצמת הקלקולים, זה נשמע כמו תחילתה של התרסקות. לפני שבוע לא פשוט, יש לנו שבוע של תקציב. אחרי שבוע לא פשוט. לפני שבוע לא פשוט. מה שעברנו, אני חושב שזה לא היה יותר קשה ממה שמצפה לנו, ואני מאמין שהכל יהיה טוב, הכל יהיה בסדר. מחוץ לאולם האחוזה הפגינו מתנגדי הממשלה. רמי בן יהודה מתומכיו של ראש האופוזיציה בנימין נתניהו, וסדי בן שטרית ממתנגדי החיסונים. זה לא אופוזיציה, 150 איש יכלו להביא. הם הגיעו מחויכים, הם צעדו מול המצלמות, כמו בכניסה לאוסקר, רק ללא שטיח, ובטח שלא אדום. אווירה טובה, איחוד שורות, כדי שתהיה לנו מוטיבציה ויהיו לנו את הכוחות לפעול ביחד. באנו ליהנות ולעשות כיף ולשיר. ולצחוק. עינת לא תהיה פה. ברצינות? ראש הממשלה אמר שכל פעם שהוא נוגע בגיטרה יורד לו מנדט, אז אין לו עוד הרבה לאבד. יש חברה שאמרו לכם להיערך אליהם כדי לגבש את הקואליציה? זהה את החק. משחקי חברה ושירה בציבור לא היו, בין היתר כי עינת שרוף ביטלה את הופעתה. אבל עדיין ליאיר לפיד היה איחוד מרגש, עם אדיר מילר. אין לי ספק שיהיה בדיחות על חתולים בפנים. יש דברים שאתה יודע שהם בילט אין. יסמין אמרה לי את זה הבוקר, מזה אני לא אנצל. אני הייתי בטוחה שיהיו בדיחות על חתולים. אמרת שאת אמרת שיהיה. לא, אני מאיפה אני יודעת? אני חששתי מזה, אבל ניצלתי. אחרי קלקולי הקואליציה בשבוע החולף, מקווים בנט ולפיד כי עם העברת התקציב תתגבש עבודת הממשלה החדשה ללא הקלטות שמערערות את גיבוש הקואליציה. מה היה הכי מגבש? ליאור מילר, הוא הכי מגבש. אדיר מילר. אדיר, סליחה, אוי. לא הביאו את ליאור שליין. הסתבכתי. אנחנו עושים את הדבר הנכון, זה מה שמדינת ישראל צריכה עכשיו, ובעזרת השם... והתגבשתם? אנחנו מגובשים מאוד, הכל בסדר. מגובשים מאוד, תהיה רוטציה? בוודאי, איזו שאלה. עבירה טובה, בין כולם, התגבשנו. זהו? אתה יודע, יושבים ביחד, אוכלים קצת, שותים קצת, נהנים, שומעים בדיחות.